אורות התשובה ד' ח'. קודמת לכל מיני התשובות, יש הרבה סוגים של תשובות, כמו שראינו בפרק א', תשובה טבעית, טבעית גופנית, טבעית נפשית, תשובה אמונית, תשובה שכלית, ואחר כך ראינו פרק ב', שיש תשובה פתאומית, יש תשובה הדרגית, וכמו שראינו בפרק ג', שיש תשובה פרטית, מפורשת, יש תשובה כללית, ובהמשך הספר עוד הרבה סוגי תשובה. תשובה משמחה, תשובה מיראה, ראינו את זה בהקדמה, באיגרת שע"ח, תשובה של בעל תורה, תשובה של אדם שלא בעל תורה, תשובה של צדיק, תשובה של מי שאינו צדיק, ועוד ועוד ועוד. אבל קודמת לכל מיני התשובה שאין באות אחריה, הם תוצאה ממנה, היא התשובה אל כבוד השם. זה יסוד הכל. כבוד השם. ריבונו של עולם ברא את העולם בשביל שיתפשט בו כבוד השם. לא שהוא צריך, אלא הוא רוצה. המושג צריך, וזה אותה תשובה על כל סוגי עבודת השם, מה הוא צריך. הוא לא צריך, אבל הוא רוצה. כמובן, גם המושג רצון, זה דיברה התורה כלשון בני אדם. כי אומרים הראשונים, רצון הרוצה יורה על חיסרון. הקדוש ברוך הוא אין לו חיסרון. והוא רוצה שיתפשט כבוד השם בעולם, בתחתיות הארץ. בעליונים, מלאכים, יותר קל לראות כבוד השם. אבל הוא רוצה שכבוד השם יהיה גם בעולם שלנו. בין מאות, מיליונים, אין סוף עולמות, שהוא יכול לברוא, ושהם נבראו בכוח, נברא עולמנו. אדון עולם אשר מלך, בטרם כל יצור נברא. על מה הוא מלך? למעין יצור נברא? הוא מלך על אין סוף עולמות בכוח, שאצלו אין הבדל בין בפועל ובין בכוח. לעת נעשה בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא. כשהוא רצה, ברא את הכל, ואז הוא נקרא מלך. אבל גם המלאכים שואלים זה לזה, איה מקום כבודו? וכמובן, הם לא יודעים מה לענות. ואומרים, ברור כבוד השם במקומו, בכל מקום שיהיה.
כי כבוד השם מתפשט עד אינסוף. אפשר לקרוא לזה כבוד השם, אפשר לקרוא לזה כלשון השגורה אצל החסידים, תלמידי הבעל שם טוב, ובספר התניא, מלשון המדרש תנחומה, התאווה הקדוש ברוך הוא שתהיה לו דירה בתחתונים. בתחתונים זה קידוש השם גדול. חז"ל במדרש, משל למלך, ששבחו עולה מן הקרובים ומן הרחוקים. בוודאי, יותר זה שבח מן הרחוקים. אף על פי שבהתרחב האור, המושגים מתעלים, עד שהתוכן של כבוד עם כל רוחבו, צר הוא מאכיל את שטף, את השטף הגדול של אורות התשובה, שתמצית נקודם יקר מחוכמה ומכבוד. כלומר, אמרתי קודם שהתשובה לכבוד השם היא קודמת ביסוד כל התשובות, אבל זה גם לא נכון לגמרי, כי אי אפשר להגדיר כל התשובות. אי אפשר להגדיר שכל התשובות נמצאות בכבוד השם. כל התשובות זה אינסופי. כל התשובות זה חזרת העולם מאלוקיות, מעולמיות לאלוקיות. פרק י' א', פסקה ד', מהלך כל היש, כל היש, הוא בנוי על יסוד התשובה. ההוויות מתגלות בתור ירידה מאלוקיות לעולמיות, וכולו וכולו. ופסקה ארוכה, התשובה היא חזרה, עלייה מעולמיות לאלוקיות. לכן היא חובקת את כל העולמים. התשובה, ואי אפשר להגדיר אותה בכבוד השם. אז למה קודם הוא הגדיר? כימה כימה. יש הגדרה. אחר כך יש הגדרה יותר עמוקה ויותר עמוקה. המושגים, אף על פי שמתרחב האור, המושגים מתעלים. דיברה תורה כלשון בני אדם, אבל יש הרבה סוגים של בני אדם. יש בן אדם בגיל 3, בגיל 13, ב-23. כל אדם לפי מדרגתו, יש דיבור יותר עילאי. אז ההגדרה הקודמת היא הגדרה גדולה מאוד, אבל יש עוד יותר גבוה. ויש עוד יותר גבוה שאנחנו לא יכולים לסמן באף מילה. כי אמרנו קודם, זה רצון השם. אבל גם המילה רצון זה דברי התורה כלשון בני אדם. כי הרצון יורה על חיסרון הרוצה וכן הלאה. זה אין עבר להבנה אנושית. מה זה התשובה? כמו שזה מעבר, כי אם אמרנו שהתשובה זה חזרה מאלוקיות מעולמיות לאלוקיות, אבל אלוקיות היא מעבר להבנה האנושית. וגם האור האלוקי המפוזר בעולמים הוא מעבר.
אף על פי שמתרחב האור, אדם לומד תורה, הוא מלא יותר אור, יותר אור, יותר אור. המושגים מתעלים. כלשון בני אדם, בני אדם עם יותר אור, עם יותר אור. עד שהתוכן של הכבוד, כבוד השם, עם כל רוחבו, ענקיותו וגדלותו, צר ומאכיל את השטף הגדול של אורות התשובה. גם בזה אי אפשר להגדיר את כל אורות התשובה. אורות התשובה זה אור אינסופי. ראינו בפרק ד' פסקה א', שוטפים הם זרמי התשובה. הפרטית והכללית דמיונם כגלי שלהבות מעל גוף השמש, אשר במלחמת עד הם מתפרצים ועולים, והם נותנים חיים להמון עולמים וליצורים אין ספורות. זה כמו השלהבות מעל גוף השמש, שנותנים חיים להמון עולמים. גם השמש נותן כל האנרגיה של כדור הארץ, כל החום, הכל הכל הכל, סופו של דבר זה בא מהשמש. וכך שזרמי התשובה נותנים חיים לעולם, המון עולמים וליצורים אין ספורות. אם זה אין ספורות, גם אי אפשר להגדיר את זה במושג הכבוד. צר הוא מאכיל את השטף הגדול של אורות התשובה. לפני כן כתוב שטף אורות התשובה, זרמי התשובה, אותו דבר. שתמצית ניקודם יקר מחוכמה וכבוד. כלומר, התמצית של התמצית זה ניקודם, נקודתי. אם אני מנסה לתמצת, אבל בשביל התמצית היא מעט מזעיר, את התמצית של הנקודה הפנימית של התשובה, זה יקר יותר גדול מהחוכמה ומכבוד. יותר גדול מכבוד השם, יותר גדול מהמושג חוכמת השם. השם בחוכמתו עשה. יותר מרצון השם, יותר מהכל. התשובה קדמה לעולם. יעקב אבינו, ברודים ניקודים, ניקודים. מה אכפת לי אם הם ברודים, הם ניקודים, אלא מה אכפת לי? אלא יש בזה עומק, מה שנקרא עולם הנקודים. עולם הנקודים זה עולם של תמצית האור והחסד והקדושה והגבורה, זה עולם הנקודים. הכל מרוכז בנקודה אחת. כמו אנרגיה גרעינית, גרם אחד של חומר רדיואקטיבי, זה אנרגיה כמו 300 טון פחם. לכן אומרים שעתיד הוא באנרגיה גרעינית. אם כי זה לא נחקר אטום, ואם כי צריך, יש בזה בעיות, אבל בינתיים זה הפתרון. אנרגיה גרעינית. יש גם צוללות עם אנרגיה גרעינית. גרם אחד
300 טון. כך, נקודה אחת, יש שם כל העולמים. וזהו יסוד התשובה, שאורו יגלה בעקבתה למשיכה. את התשובה הזאת נבין, איזה תשובה? אל כבוד השם, בעקבתה למשיכה. כולם מדברים פה על הרמב״ם, על רש"י, שמעל הזמן. מדברים עלינו, יהודים פשוטים. אחר כך גם יתפשט לגויים. זה יתגלה בקבלת המשיח. התקופה לפני ביאת המשיח. ביאת המשיח זה מהלך פוליטי, מעשי, ציוני, התיישבותי, צבאי, בוודאי. אבל גם זה מהלך פנימי, רוחני, אורי. מה שנקרא אורו של משיח, החוכמה של המשיח. שחכמים אומרים שכל התורה כולה היא הבל לעומת אורו של משיח. אין הכוונה שנחליף את התורה. לא. הבנת התורה שלנו היא הבל לעומת הבנת התורה של המשיח. אז אמר, זה לא ניתן קודם, לא היינו ראויים קודם. זה אורו של משיח. מישהו שאל את רבינו הרב ציודה, האם ספר אורות זה אורו של משיח? הוא אמר, הכנה. כמו שיש אצל החרדים לישיבות, מכין, וגם אוניברסיטה, אוניברסיטה יש מכינה. אז אורות, ספר אורות זה מכינה לאורו של משיח. זה יסוד התשובה שאורו, אור התשובה, כי יש גם המעשים של התשובה, הפרקטיקה של התשובה. אז לא מדובר, מדובר על האור. יגלה ועקבתה למשיכה. הערה 13, עיין זוהר נשוא. הערה 14, תמצית ערכם היסודי, כמו נקודה ביחס אל אות ומילה ואל קו ושטח. ועקבתה למשיכה בסוף הגלות, לפני ביאת המשיח. עיינו החיים, ראש פרשת עקב. זה הולכים לקראת המשיח. זה נקרא עקבתה למשיח. נו, זה טוב מאוד. לכלול בקרבו את כל אורחות התשובה הקטנים ממנו שכולם בו כלום. יש גם אורחות תשובה קטנים שראינו. תשובה מהירה. הוא מפחד שיתנו לו מכות, הוא מפחד שיהיה חולה, הוא מפחד שילך לגיהנום. גם זה תשובה. למה לא? הוא רוצה מעמד חברתי, גם זה תשובה. הוא ממושמע למה שכתוב, גם אם הוא לא מבין מה, למה? גם זה תשובה. זה תשובה קטנה. גם תשובה קטנה היא שווה. כמו שאומרים ב-18, השבעים בתשובה שלמה. לא תשובה, אלא תשובה שלמה. כלומר, גם תשובה לא שלמה, זה תשובה. הרמב״ם אומר בהלכות תשובה, פרק ב' בהתחלה, איזוהי תשובה גמורה. אם כן יש תשובה, לא גמורה, אבל זה תשובה.
ובשמונה עשרה גאולה שלמה. אם כן, גאולה לא שלמה, זה גם גאולה. רפואה שלמה, רפואה לא שלמה, זה גם רפואה. אם כן, בעקבתא דמשיחא, תהיה תשובה אדירה שתכלול כל התשובות. שמה תאמרו שלמעשה בדורנו שמקפיטה דמשיחה זה מצב של תורה ומצוות הכי גרוע שהיה. זה קושיה טובה. בגלל הקושיה הזאת החרדים אומרים זה לא גאולה. גאולה זה לא רק שיבת ציון ובניין הארץ. גאולה זה גאולה רוחנית. וזה אין. אז זה לא גאולה. מפני חטאינו גלינו מארצנו, אבל עכשיו אנחנו עוד יותר חוטאים. אז זה לא יכול להיות שהגלות נגמרת. גם אם נבוא לגור פה, זה עדיין גלות. זה לא ימות המשיח. ככה אומרים חרדים. כי הם רואים שהכל במצב גרוע. תשובה. יש להבחין בין בכוח ובין בפועל. ייתכן ילד מאוד מוכשר, הוא מקבל אפס בכל הציונים, כי הוא לא מסתגל למסגרת. ובסוף יוצא ממנו גאון, ויכול להיות ילד מאוד מאוד מצליח בבית ספר, אבל בסוף לא יוצא ממנו דבר מיוחד. גדולי מדענים בעולם היו בילדותם לא קלטו בית הספר. איינשטיין, באחד מתעודות הערכה בית ספר, לא זוכר איזה כיתה, היה סיכום של המנהל, של השכל החלש. יש לי חבר מהשבט, שהיה מאוד מאוד מאוהב במתמטיקה, עדיין מאוהב. גם אני הייתי מאוהב, ואחר כך התאהבתי באישה שנייה. אז עזבתי את הראשונה. עכשיו הוא פרופסור למתמטיקה, למחקר במתמטיקה, בארץ ובניו יורק ובפריס. והוא ירא שמיים. והוציאו עליו ספר, ראיינו אותו. ובין השאר, יש שם צילום של התעודות של בית ספר. ציונים ירודים במתמטיקה. והראיתי לאשתי, היא אמרה נפלא, נפלא. למה זה לא בא לידי ביטוי? כי בית ספר לא ידע לרומם, לא ידע לעניין אותו. היה לו נס שהיה לו בשבט חבר כיתה מעליו, זה אני. והייתי מספר לו בשבט, במקום לדבר על כל מיני שטויות, היינו מדברים על זה. הייתי מספר לו מה לומדים בשנה הבאה. וזה היה מאוד מאוד מעניין אותו. אז הוא נעשה פרופסור גדול. אז הדור הזה, יש לו ציונים חלשים מאוד בתורה ובמצוות. אבל העין הבוחנת
רואה שהוא גדול מאוד. כשהרב קוק היה בחוץ לארץ, הוא ניתח את הנושא הזה. מה קורה לדור? בעיה שכמובן הטרידה כל החכמים. מה קורה לדור? איך אפשר לרפא? כדי לרפא, צריך לדעת מה סיבת המחלה. אז הוא מביא שתי הסברות. דור ירוד, יצרי, דור עליון, שהמסגרות חונקות אותו. הוא דן בזה, דן בזה. הגיע לארץ, פסק. הדור גדול. ראה, הדור גדול. גם בחוץ לארץ. היו דורות גדולים. נוער, יהודי, מסר נפשו, למהפכה הקומוניסטית, כדי שהעניים לא יהיו שרו עניים, ומסר כספו, נפשו, הכל. כל בנים הוא דן לכאן ולכאן. במאמרים שהרב ציודה לא רצה שנלמד, כי נצא מזה מבולבלים. גם זה קשה להבין. ולא למדתי. אפיקים בנגב, תעודת ישראל ולאומיותו, מאמרים ענקיים. עודן זה וזה. במאמר של הרב ציודה, שנתפס בספר לאור נתיבתי, במאמר התורה הגואלת, הוא אומר שאל היו גישושים של הרב קוק בחוץ לארץ. גישושים זה מה שנקרא בגמרא הווה אמינא. הגיע לארץ, החליט, כמו שרואים במאמר הדור, הדור הזה הוא דור גדול. אז למה הוא עושה כל השטויות האלה? דופק את הראש של התקרה. או התלמיד הזה, שלא מסתגל בבית הספר. כי זה קטן עליו. אז הוא מורד. אבל יכול להיות גם ילד שמורד, כי הוא בטלן. כותב רבינו הרב סיודה במאמר שכחתי את השם. הדור הזה מלא נגעים. זה גם ראינו באיגרת שינה נחת, שבהתחלת הספר, שהדור הזה מוקפת בהמון נגעים של עניי הדעת, סובלים חולאים רוחניים. ובא הכהן וראה את הנגע וטיהר את הנגע. ריבונו הרב קוק טיהר את הנגע. זה לא אומר שמותר לעשות עבירות, זה לא קשור לנושא. אבל זה לא בא מקטנות, זה בא מגדלות. באורו הגדול של האור של כבוד השם בראשית התפרצו עכשיו בקוותא דמשיחא, נראה הוא כאילו דוחה את האורה הקטנה. מה זה אורה הקטנה? סוגי תשובה שהיינו רגילים. קודם הוא קורא לזה אורחות התשובה הקטנים. הערה 16, ייסורים של אהבה, דאיתפגם, נפגם, נהורה, האור של אהבה זוטה, אהבה קטנה, דאיתדחיה, שנדחית מפני אהבה רבה, גדולה. הנה, אהבה הקטנה נדחית מפני אהבה גדולה. התשובה הקטנה נדחית מפני התשובה הגדולה.
זה צודק? ודאי זה לא צודק. צריך גם תשובה קטנה, גם תשובה גדולה. צריך גם אמונה וגם מצוות, גם השבת וגם פרטי הלכות. ודאי זה לא צודק. אבל בהתחלה, כשזה מתפרץ, זה דוחה את הכל. תיאוריה חדשה באה לעולם. כולם מתלהבים ובצדק, אז היא דוחה מפניה את התיאוריות הקטנות שקדמו. אחר כך רואים, לא, לא, לא. זה שייך. אבל בראשית התפרצו. עוד לא הספיקו לעכל את האור הגדול. והאור הגדול נראה כאילו דוחה את האור הקטן. עד שנבין שהוא לא דוחה. לא רק שהוא לא דוחה, אלא הוא מתגלה באור הקטן. זה בגרת שינה נלחת. שוב, אני צריך לכתוב ספר התשובה שיסביר. שתשובה זה שמחת חיים, נועם זיו קודש. אבל זה לא מפר יירה חלילה. וזה לא מגרע כחוט השערה, יכולו מיירה תתאה. היירה הילאה לא מבטלת יירה תתאה. עד רבה, עוד עם הרבה את הכוח התמציתי. גם הספר שלנו שעניינו תשובה הילאה, כלומר תשובה שכלית, כלומר תשובה מאהבה, הוא אומר בסוף פרק א', התשובה השכלית היא אותה שהיא כבר רכשה לה את הטבעית והאמונית, היא לא דחתה, היא רכשה. אבל בהתחלה זה נראה דוחה, סותר. הוא אידיאליסט, החילוני, הוא הולך לצבא, הוא מסר את הנפש 3 שנים, הוא מסתכל בזלזול במי ש לומד פה בישיבה וזה. אל תדאג, גם אנחנו הולכים לצבא, בסדר. אבל הוא לא מבין, הם הדברים קטנים. הביצה הזאת, יש טיפת דם. הוא לא יודע מה רוצים מהחיים שלו. לכן הוא דוחה. ובני פריצים. מה זה פריץ? פורץ. למה פרצת פרץ? ותקרא את שמו פרץ. הוא פורץ, כי כתוב לך קודם, באורו הגדול בראשית התפרצו. יש הפריצים. כלומר, החסידים של ההתפרצות הזאת. קמים ומתנסים להעמיד חזון ונכשלים. פסוק בדניאל. בוודאי, אתה לא יכול הגודל בלי הקוטן, זה נופל. אתה לא יכול אמונה גדולה בלי קיום מצוות, זה נופל. כפי שאתה רואה, האידיאליזם החילוני הוא במשבר. הוא בכישלון כפול. כישלון כי אין בו תורה ומצוות, וכישלון כי הוא בעצמו הולך ונחלש. אבל הכישלון לא בא. כי אם על ידי האורות הקטנים שנראו כאילו נדחו. הם באמת לא נדחים. לא בגלל שאתה לומד מורה נבוכים, אתה לא צריך ללמוד משנה תורה לרמב״ם. זה אותו רמב״ם. לא בגלל שאתה לומד מגיד משרים של גילוי המלאך לרב יוסף קארו מדי שבוע בשבוע, אתה לא תקיים שולחן ערוך. אדרבה, זה בא ביחד.
האורות הקטנים שנראו כאילו ניתחו, באמת הם לא ניתחו. יש שהם כבולים באור הקטן ולא רואים את האור הגדול. וכשמופיע האור הגדול הם נבהלים. יש כאלה שכבולים באור הגדול ולא רואים את האור הקטן, עוד יותר גרוע. אבל כישלון לא בא כי אם. כי אתה יכול לחשוב שהכישלון בא מפני שהאנשים האלה, בני הפריצים, הם קטנים. הם יותר קטנים מהמצוות היומיומיות שאנחנו קיימים עם שירות. נראה, זה ההסברה. החרדית הרגילה. משבר הדור, זה בגלל היצר הרע. נעשה יצר הרע כל כך גרוע, נורא ביום. אגב, זה נכון, שיש יצר הרע גרוע. אבל תמיד מה הביצה מה התרנגולת. השקפות העולם משתבשות, ושטויות שאין כמותם, בגלל היצר הרע או להפך. בגלל השקפות העולם האלה המשובשות, מתעצם היצר הרע, או אפילו נולד יצר הרע חדש. מאיפה זה מתחיל? יש גם זה וגם זה. פה הוא אומר, זה מתחיל מן הגודל. התורה נראית קטנה עליו. נראית, זה לא נכון. היא גדולה. האורות הקטנים נראו כאילו נדחו, אבל באמת הם לא נדחים. אבל ככה נראה לו, בגלל שהוא מחפש גודל. בספר אורות ומאמר הדור, הדור הזה הוא דור גדול. תמיד שרבי נחמן ציודה מלמד את זה, תלמידים היו שואלים, זה היה אז. לא, גם עכשיו. היו שואלים הלאה, הוא אמר עכשיו עוד יותר. פעם תלמיד אמר לו, לא נכון. הוא אמר לו, תגיד, אתה היית חי אז או אני הייתי חי אז? כלומר, אל תעשה לי תמונה ורודה של דור החלוצים. היה ורוד, אבל גם לא ורוד. תקרא ספרי היסטוריה, תשאל זקנים מופלגים, לא יודע אם יש היום זקנים מופלגים בגיל כזה, תקרא ספרי היסטוריה, תקרא עיתון מלפני 100 שנה, תראה מה כתוב שם, איפה אני אשיג? יש אפשר להשיג כזה, אוגדן עם העמוד הראשון, כל שבוע, עיתון. הזמרת הגדולה וזה, עמוד ראשון, רואים אותה עם מיקרופון, אוטופיה וזה. למטה בפינה, 100,000 יהודים נהרגו שם במחנה השמדה. מטורפים לגמרי, לגמרי מטורפים. אתה מזמין את הזמרת, לא מבין. הוא יכלל ממחנה השמדה, נעלה רק את הצעירים, לא את הזקנים. הם לא שווים. רק את החילונים, ולא את הדתיים, ולא את המפלג הזה, ולא דברים איומים. לצד, דברים גדולים, ענקים, נפלאים, אור וחושך. משמשים ברבוביה. אז אל תעשה לי ורוד, זה בספר קהלת. אל תגיד הימים האלה היו טובים מאלה שלנו. כי שכחת. וגם בדורות הבאים יגידו, פעם. איך זה הפתגם? אנחנו זוכרים את הימים האלה
שמה? שהיינו אומרים, אנו זוכרים את הימים האלה. אז זה לא נכון. הדור הוא גדול. מלחמת יום הכיפורים, מישהו הראה לי מאמר כתוב בעיתון, איזה סגן אלוף, כותב, קראו לו אותי למילואים, זה למלחמה, זה הטרדה. טוב, ישבתי על החבילה שלי, טוב, לבשתי מדים, הרגשתי אדם אחר, וככל שובר הזמן, אני גדל, אני אנסה כלל ישראלי, אישיותי נמחקת, מאמר שלי. אמרתי, נו מה פה החידוש? זה כתוב בספר אורות. אמר לי, אבל הוא לא קרא ספר אורות. הוא ספר אורות. והאור הגדול פועל הלאה את פעולתו. האור הגדול שבהתחלה מתפרץ ודוחק הצידה אורות קטנים, שבאמת הם חלקו, אבל הוא לא רואה. וידו לא יניח, אבל האור הגדול ממשיך. יש האור בראשית התפרצו. ראינו את זה. אורות הגדול בראשית התפרצו. ועכשיו זה האור הגדול ממשיך. וידו לא יניח עד אשר ישוב לגלות בכל סגולותיו העליונות והתחתונות. התחתונות זה האורות הקטנים. והעליונות זה האורות הגדולים. הוא לא ינוח. גדור פרצי ובין פרצי ומחדק לוקות שושן. סליחות זה 17 בתמוז. גדור פרצי, פרצות. בראשית התפרצו, בני פריצים, פרצי, פרצות. ובין פרצי, בין פרצי כינוי למשיח שהוא ממשפחת דוד המלך, משפחת פרץ. גדור המשיח הוא יגדור את הפרצות, כי באורו הגדול הוא יכלול גם את הגודל, גם את הכותל. ומחדק, מקוץ, לקוץ שושן. מן הקוצים יצא שושן, מן הרע יצא טוב, מן המרד תצא אמונה גדולה. הרי אתה רואה לפעמים. אדם שבצעירותו הוא היה לא מרדן, חילוני, חילוני לגמרי. הוא נעשה תלמיד חכם גדול. וכל העוצמה החילונית הפכה לעוצמה אמונית. גדור פרצי ובין פרצי ומחדק לוקות שושן. בן פרצי זה המשיח, שנקרא בן פרצי כי הוא פורץ. הוא פורץ לעולמות אחרים לגמרי, אורו של משיח. אבל בראשית שהוא פורץ, הוא מזיק. הוא עוד לא גדור. טוב. ומה שהרב קוק כותב פה, זה קורה? לפני 100 שנה כתב את זה, לא זוכר מתי. ודאי זה קורה. כך עיניך, וראה, הדורות האלה, ודורות אז, ובדורה השלישית, למהדורה הראשונה, פרקים ד' י' א', בארץ הקודש לפני המלחמה. אז זה מלחמת עולם הראשונה.
שהייתה בשנת תרעד. אם כן, זה 110 שנים. כמובן, זה לא בא לבד. שהאור הגדול וכולו. זה בא על ידי עמל. התלמידים. ככל שהתלמידים יעמלו, יותר מהר זה יהיה. טוב, עד כאן היום. יום חמישי בצהריים. הקראתי מאמר שכתבתי בני 20 שנה או 30 שנה. אתה חי, אנוכי מבקש. אז בנס פרסמו אותו. באהבה ואמונה שלי. אפשר למצוא אותו שם. טוב. Thank you.